היוש, אז היום יום שישי בבוקר, אבל לא מתחיל יותר מוקדם, כאילו בסוף שבוע במקום בתחילת שבוע. מקווה שהבלוג הזה יעלה די מהר, כי אני לא יודעת כאילו מתי... רגע. וואלה, תכנן טיול עם בנות לחול, זה סרט. זה קשה. כל היום חפירות. היום קמתי עם 113 הודעות בוואטסאפ. זה נראה לכן הגיוני? זה לא נראה לי הגיוני. לא משנה, כך שזה יהיה שווה את זה. ואני בטוחה שזה יהיה שווה את זה. בקיצור, אז אני הולכת לשבת טיפה עם חברה. עוד מעט גם אחותי צריכה לבוא להורים, אז זה ממש כיף שאני אראה אותם, אני אהיה קצת ביחד כולנו. זהו, אני עדיין כאילו בגדים של בית. העיקר שבחרתי תכשיטים. תראו איזה יפה. זה שתי שרשראות ואני מתה על השילוב הזה ביחד. אני עוד לא יודעת מה אני לובשת כי אין לי פה כמעט בגדים אצל ההורים שלי ואני תמיד בבעיה. אבל לא נורא, אני אלתר משהו, לא צריך להתגנדר מדי. ואנחנו ניפגש יותר מאוחר. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Hiyush, Hiyush, אז אני פה אצל סימוש. Hiyush שלי. באתי אליה לראות את הגמר של האח הגדול, וזה הפרק הראשון של העונה שאני רואה. באחרון. שלום. שם באתי לארח חברה ולאכול פיצה, כמובן, כרגיל. פיצה זה החיים. נכון. אז הזמנו ואנחנו מחכות את זה. אנחנו הולכות לראות את הגמר המאוד מותח הזה. מאוד מותח. מי הפייבוריט? יש לי שלוש, אסף, נטלי ועדי ליאון. אני זוכרת שראיתי חלק ועדי ליאון היה ממש מעצבן. הוא אמיתי כזה, הוא אמר... אבל לא יודעת, האמת שאין לי זה. אז לא חושב שחי לא ינצח. אני זוכרת פעם ממש היה קצת שי חי. הייתי שרופה עליו, כאילו ממש, כי מה כל האמת בפנים. לא אז, ואז מזמן. ועכשיו אני, למה ראיתי את החלק עם עדי ליאון? כי אבא של טל ראה, ואני כזה נשארתי ככה כאן את הכל בשפה, עד שאמרתי, טוב, די. זהו, והוא מצבן אותי, אז, אבל אני לא באמת יודעת, אז אני לא, אין לי פייבוריט, אז אני פשוט אזרום עם סימה, מי שהיא רוצה, שהיא יוצאה, אני בעדה. יא. לא, זה נראה בחוץ. אז נקווה שלא, בואי תגידי. למה, כמה זמן לא אכלתי בפיצה הזאת? גם אני בכלל לא אוכלת בפיצה הזאת. לא, אני כאילו זוכרת פעם שעוד היינו זה. טוב, סבבה. האמת שזה נראה סבבה. כן. מעניין. מקווה שהוא יהיו תבלין. תבלין ממיבים. רותם אני רואה, אבל תבלין אני לא יודעת אם הם סתם. ימי! ערוץ אי, פיצה, מה עוד צריך? ערב בנות למופת. תראה למה שלכם מעצבנת, היא צריכה פתאום כאילו לא אכפת לו, יאללה. מה אכפת לה? דייר שהגיע למקום החמישי. וואי וואי. שי חי, בבקשה תגיד שי חי. עדי, זה... לא! לא, אני יושבת בשלישי, לא מאמינה. אני לא! אמרתי איך שלא אהבתי אותו. תקשיבי, עמוק בליבי, רציתי שזה או אסף או עדי. לא מאמינה. והצבעתי לו אתמול, שתי. הצבעתי לו אתמול. חמישה פעמים. אם היית מצביעה לו עכשיו, אז יכול להיות שהוא היה נשאר סימה. הכל היה בידיים שלה. לא, בא לי לבכות, לב. אני לא מאמינה שהוא... אני לא מאמינה. הוא גם הוא היה בטוח שהוא... בסיולה. אוי. טיק טיק טיק.
איזה אף. בוקר טוב. נעלם לי הכל, כמו שאתם שומעים. אני די חולה. אז זה יהיה קצר. אני נוסעת עכשיו לאחותי. וואו. נוסעת לאחותי, אני קצת חולה. הייתי אמורה לנסוע אתמול, אבל פשוט לא היה לי כוח והייתי חייבת לנוח. אז אני נוסעת עכשיו. ובערב יש לנו את הטעימות לחתונה שלה. אז אנחנו נפגוש את ההורים שלי כבר שם, ואז אני אחזור איתם אליהם. וזהו. אז אני עכשיו הולכת לאוטובוס. כל כך אין לי כוח. 6:30 בבוקר. אבל לא נורא, הלכתי לישון אתמול ב7:30. כאילו, ואני הכי לא בן אדם. אני בן אדם של הלכת לישון ב9. 10, 11, כאילו כן די מוקדם, אבל גם לקום מוקדם, ואתמול נרדמתי ב7 וישנתי עד 6, כאילו ראשון 11 שעות, זה מה זה לא אני, אבל כנראה שאני באמת חולה. יאללה, ניפגש בתאימות. רגע, אתם עולים כאילו למעלה או פה? איזה וואי, איזה מפחיד, תסתכלי. כן, מישהו. מפחיד בין הזה לזה, תסתכלי. אימא, לא רוצה לראות. וואי, זה באמת מסוכן, זה... אני פוחדת שהמצלמה תיפול לי. אני חושבת את המפגש, ותחשבי, אני אגיד לרומן שיעלה קודם כל איתי למעלה, ואז אני אראה פה ככה. כן. השמלה תהיה ככה, ואז אני פה עם מנות לים, גם אם נחכה שם למטה. הנה, אני אראה לך איך זה יהיה. זרי, את נופלת, את תמותי עכשיו. אוי, רגע, מתקשרים אליי. וואי, איזה פחד. מאמי, מה קורה? כן, נראה. אני בדיוק האמת יוצאת. אני בדיוק יוצאת. כאילו, יצאתי. אני אצל ג'ן, אנחנו הולכים רגע לטיטניק. הולכים רגע לראות להם את הבאות, לזה. למה? איפה את? טוב, אני עוד מעט יעלה לרכבת, אני אתקשר אלייך. אנחנו לא נספיק לרכבת. לא, אני באשדוד אצל ג'ן ואני כאילו חוזרת להורים. בסופש כן. מה? כלום. זה אני איתכם. אנחנו הולכים. לקנות לג'ן ולגדי, כאילו לחפש לחפש להם דבעות נישואים, כרגיל אני איתם בכל דבר מחזיקה להם את הדרך. לאן, לאן, לאן? סבסימים סבסמובה. איפה ג'ן? איפה זה מה ש... איפה שהגילים? שם כאילו זה נראה האזור הכי מסריח. פה כל הזהב המשך. כן, אני וגדי באנו לפה גם, אז כש... עזוי שפה כל הזהב. קיצר, אני בדרך, ברכבת. בסוף לא הלכנו לטעימות, הייתי אמורה לחזור עם הורים, אבל אני ממש בריאותי, לא משנה. לא יכלנו, אז אחותי דחתה את זה, ונלך לעוד חודש בערך. אז בחרנו להם את הטבעות, היה לי נעים לצלם בחנות, כי הכל כזה קטן ולא יודעת, נראה לי נעים, אבל הם בחרו והזמינו, אז אני ממש ממש שמחה בשבילם. זהו, אני גמורה מעייפות ואני גם לא מרגישה טוב, ואני בדרך הביתה. עוד איזה שעה אני מגיע. שלום, יוטיוב. היום אנחנו עומדים לשחק בפורטנייט. למה אתה עושה קול כזה? אני מאסטר הפורטנייט ואני עומד להפשיט כולם. למה אתה עושה קול כזה? פאו פאו. אני עבדתי בשיר. ככה זה ילדים מכורים. למה אתה עושה קול כזה? לא, בכלל לא. אני ממש לא מכיר. אז מה אתה? אני ביוטיוב. אני עושה צחוקים. אני עושה כל מה שבא לי. אבל תהיה אתה, אתה הכי טוב כשאתה אתה. חיים שלי. איך אני אוהבת אותך? עכשיו את עושה קולות ואומרת שאני עוד מוזר. נכון. אוי, חיים שלי. הבטן שלי עושה.
איזה גרגל. אני כזה פורק. מה זה היה הצליל הזה? אני כנראה רוצה לאכול, אני אביא לך פיצה. אביאלתי אם את רוצה. אני יודע מה אני אוהבת, פיצה, ישר פיצה. מה, יש לנו פיצה בבית ואני יודע שזה המאכל אהוב עליי. נכון. ותפסיקי בבקשה לסיים אותי, אני רוצה לישון ולפות בטלוויזיה. איפה דייזי? אז תביא את דייזי. היא פה. תקרא לה. דייזי. איזה יפים אתם. אתה אוהב את דייזי? כמובן. כלבה שלי, חמודה בעולם. נכון. מה, עכשיו שינית את זה? אתה רואה? שינית את המסך. כן. מגניב? כן, את הפכת את זה, אפשר להגיד ככה. נכון. די זה השתגע. אוי, מה זה? מה זה? אה, שואל. נקה את השלט. מסכן שלטי בוי. זהו, אתה... זה חדשקול יצא לי, תראה. באמת לא שמתי לב. מתי הוא יצא? אתמול. 8 דקות לאחר מכן. אתמול. וואו, החדשקול שלך גדל. באתי הביתה, זאת אומרת לחדרה, לא להורים, ותראו מה מחכה לי. זה נראה לכם הגיוני שבן אדם לא יודע לשים כביסה, בסל כביסה? עם זה אני חיה, חברים. אין לו בגדים, כאילו בדוק שאין לו בגדים עכשיו בארון, אין לו מה ללבוש. יש לו מה ללבוש, אבל זה לא דברים שהוא אוהב. הנה, לפי זה אני רואה שהכל פה בחוץ, סימן שהוא לא מצא מה לשים. קיצור. זה הזמן ללכת לעשות כביסות ונחזור אליכם יותר מאוחר. חזרתי הביתה ומחכה לי עבודה. מחכה לי עבודה. יאללה, ניפגש עוד מעט. בוקר טוב, אז חזרתי הביתה וקמתי מצב רוח, מה זה טוב. חוץ מזה שהמזג אוויר מושלם, אני כאילו עם חולצה דקה ממש וסופר נעים, יש שמש וטיפה רוח ואיזה כיף, אבל איזה כיף שמחר כבר אמרו שיהיה גשם, כאילו מה, הקיץ לא יכול להגיע כבר? קיצר, אני הולכת פה למתחם, הולכת ברגל. זהו, אני אעשה סיבוב, וזה ממש מבאס, כי כאילו הביתך ממש קרוב, אבל אין מעבר ישיר, ואני צריכה לעשות סיבוב שלם, אז זה קצת מבאס, אבל לא נורא, אני אקח אתכן איתי, למרות שאני ממש קצת צרה במצלמה, אז אני מקווה שהיא לא תיגמר, כי אנחנו ניפגש עוד מעט. טוב, אז האמת שלא צילמתי שם, כי... לא יותר מדי משהו מעניין לצלם, אבל כן, קניתי כמה שטויות, אז נראה לי שאני אבוא הביתה ואני אצלם לכם סרטון הול קצר, הוא לא יהיה ארוך מדי כי לא קניתי הרבה דברים. גם קניתי את המסכות של המוניטוני, איך קוראים לזה, משהו כזה של ה... כן, אני מדברת איתכם ואני כאילו הולכת לכיוון אחר, מרוכזת. קיצר, אז קניתי את המסכות האלה שלהם, שהחדשות שהגיעו לסופר פארם. בא לי לנסות כי אני רוצה לעשות סרטון של מומלצים ומאכזבים, אז נראה אם אני אמליץ או לא אמליץ לכן על זה. וזהו, יאללה, אני אלך הביתה ונראה לי שזה גם יהיה סיום לבלוג, אז אני מקווה שנהנתן. ו... זהו, ניפגש בבלוג הבא, תירשמו לערוץ, תגיבו למטה ו... ביי אוש! איזה חבר מושלם יש לי. הלך אתמול ועשר הלילה לקנות לי משהו טעים להיום. רגע. ים לי איזה גדוליות קטנות כאלה, כאילו זה גדולות קטנות.
זה בול מה שאני צריכה עכשיו. הלכתי ברגל וחם לי. וזה מה שאני צריכה עכשיו. אז עכשיו ייגמר הבלוג. אחרי ששיתפתי אתכם, איזה חבר מושלם יש לי. יאללה, תירשמו לערוץ, תגיבו לי למטה, וניפגש בסרטון הבא.